טוב, שלום לכולם, עוד פנים מוכרות, אני אגיד כמה, שתי מילים וכמה דקות על פרקורת אלה שהגיעו למיטאפ של חבר'ה חיצוניים, אז בעיקרון יש לנו במרכז הפיתוח פה בהרצליה קהילה של דאטה סיינס, כמה שנים, איזשהו קהילה מקצועית של אנשים עם קבוצות שונות, פשוט בגלל שהמבנה הארגוני פה באמת יותר מוצר, יש חבר'ה מסרפס, מקבוצות סקיורטי, מקבוצות דיינמיקס, כל מיני אזורים שונים. מי משקי עבודה יומיומיים, אז פשוט אנחנו נפגשים אחת לשבוע שבועיים, תלוי, בשביל להסתנכרן, לפעמים זה תכנים פנימיים, ולפעמים אנחנו רואים כמו היום, דוברים מבחוץ, מהאקדמיה, לשיחות יותר מקצועיות גם, והפעם ראשונה אנחנו נפתוח את זה גם החוצה, לתת גם לחבר'ה ש... בעיקר חבר'ה מהאזור אני מניח, שיבואו באמצע היום ככה לאיזה שיחה קצרה. וזהו, אז עכשיו אני אעביר את המיקרופון לחנה שתתחיל, ותודה רבה. היי, אז שלום לכולם, אני חנה, אני סטודנטית לדוקטורט בטכניון. אני עובדת תחת הנחייתם של דוקטור אופרה אמיר מהטכניון, דוקטור מור נאמן מקורנל טק. ואני אציג לכם את הפרויקט הראשון שעשינו, שזה תמיכה ב-Visual Misinformation Detection. אז לפני שנדבר על איך תומכים ובעצם מה הפתרון שאנחנו בנינו, בואו נתחיל ולהבין מה זה בכלל Visual Misinformation. אז יש בעצם שני סוגים עיקריים של Visual Misinformation שאנחנו מתייחסים אליהם. הסוג הראשון זה בעצם תמונות שעברו איזושהי מניפולציה, ואז פורסמו לא בצורה הטבעית שלהם, אלא לאחר המניפולציה. למשל, זו דוגמה מאוד מפורסמת, שצילמו, למה זה לא עובד, רגע. נוותר על הזה. אז צילמו בעיקרון, פרסמו בעיקרון את התמונה הזאת כביכול, כמו בגרסה שלה, שבן אדם צולם בתצפית של מגדלי התאומים, ממש לפני שהמטוס פגע בו. אבל אני מבינה שבעצם התמונה האמיתית זאת התמונה ללא המטוס, זה נהיה כל כך פופולרי שהתחילו לפרסם כל מיני גרסאות נוספות, למשל עם הכדור פורח וכן הלאה. אז זה סוג ראשון של מניפולציה, זה בעצם שחרור סלייסים של תמונות. סוג שני של מניפולציות זה כאשר הן נעשות בצורה אחרת יותר מאתגרת, לדוגמה על ידי פוטושופ, שלקחו פה את התמונות וייצרו תמונה לא אמיתית של טראמפ או של אובמה. וסוג נוסף, דוגמה נוספת, זה מימס, שלוקחים תמונות ומשתמשים להם כדרך להעביר איזשהו מסר, מוסיפים איזשהו קפשן, איזשהם מילים וכן הלאה. סוג השני של Visual Misinformation, אני אציג אותו על ידי איזושהי דוגמה. אז בואו ניקח את התמונה הזאת, בצרפת, עיתונאי צרפתי מקבל אותו, ויש שם קפשן שאומר שזו תמונה משנת 2017 של פליטים מאיטליה, שהם בדרכם לצרפת. והעיתונאי צריך להבין האם זה אמת, או שאתם יכולים לשאול את עצמכם אם זה אמת, האם זה שקר, אתם מנסים להבין. ואם הייתם העיתונאי הצרפתי, תהיה לכם כל שאלה, האם צריך לפרסם את התמונה הזאת או שלא. כמובן שאם העיתונאי יפרסם את התמונה, אז הוא מרוויח סיקור של סיפור, אבל אם פרסם משהו שהוא פייק ניוז, אז הוא פגע במוניטין שלו, וזה משהו שעיתונאים עובדים מאוד קשה כדי להימנע ממנו. אז באמת במקרה הזה, זה תמונה שהיא Visual Misinformation מהסוג השני. סוג השני הן תמונות שמפורסמות Out of Context, למשל במקרה הזה התמונה היא בכלל בשנת 2015 וצולמה בכלל בטורקיה. אז העיתונאי החביב הזה כאן ישב ובדק ועבר את התהליך שעברנו והגיע למסקנה, אז לא יפורסם את התמונה כמובן. אבל מה לגבי עיתונאים אחרים שהם עכשיו לראשונה מתקנים בתמונה הזאת, למשל ברשתות חברתיות, וגם כן צריכים לשאול את עצמם, האם זה אמת, האם זה שקר, האם זה פורסם. אז בעצם מה שגילינו על ידי רעיונות בלתי פורמליים שסטודנטים בקבוצת המחקר של מור עושים עיתונאים בניו-יורק, הם באמת כאילו שלעיתונאים אין דרך קונסיסטנטית ונוחה לעשות את השיתוף מידע הזה ביניהם, לא בתוך אותו ארגון, וכל שכן בין ארגונים שונים, מה גם אם הם לא כולם עובדים בצורה טכנולוגית ולא עובדים דוקומנטציה שהיא בענן, אז באמת גילינו שיש המון חוסר יעילות בתהליך הזה. וכך הגענו לרעיון של שימוש בשיטות מתקדמות של קומפיוטר ויז'ן,
בכדי לאפשר לעיתונאים דרך לעשות בידור של תמונות לפני שהם מפרסמים אותם, ושזה תהיה דרך שהיא שיתופית, ושיתוף פעולה ביניהם. אז באמת, לאחר הרעיונות שנעשו, גזרנו מהם הדרישות העיקריות שצריך שנעשה עליהם. אז דבר ראשון, הפתרון צריך לקחת משהו שהוא דומה לגוגל Reverse Image Search, למנוע חיפוש התמונות של גוגל, ולשפר אותו, להוסיף עליו. למשל, שני דברים, קודם כל גוגל תמונות לא מפרסמים את האלגוריתמים שלהם, אז אנחנו יודעים שהם לא עוברים למטרה הזאת, אנחנו מניחים שהם לא אפקטיביים בצורה אופטימלית במטרה הזאת, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק את האלגוריתם. מה אנחנו יודעים כיוזרים? שני דברים שיש בהם חסרונות. אז הדבר הראשון למשל, שתמונות הן לא מבוינות לפי סדר ההופעה. אז התמונה הזאת, שראיתי לכם בדוגמה, של ראשונה פורסמה ב-2015, אולי המופע הזה של 2015 בכלל יהיה בדף החמישי של התוצאות. וזה אחד הדברים שחסרים בפתרון הקיים. בנוסף, אנחנו רוצים לתמוך בשיתופיות הזאת, שאמרנו, בין העיתונים השונים, שיתנו את הפידבק אחד לשני. ובנוסף, שזה עוד משהו שחסר בנוע חיפוש התמונות של גוגל, למשל, זה coverage של תמונות שפורסמו בסושיאל מדיה. הרבה פעמים קונספירציות פוליטיות מתחילות דווקא שם, ותמונות שפורסמו ברשתות החברתיות, במיוחד ברדיקליות שבהן, הן כנראה נמחקות אחרי זמן מה, בין אם על ידי הפלטפורמה ובין אם על ידי היוזר, ואז אם נחפש אותם בגוגל, אנחנו לא נמצא את התוצאות האלה. וזה משהו שעיתונאים כמובן כן רוצים לתפוס דווקא למקומות של הקונספירציות הפוליטיות האלה. אז איך עושים את זה בעצם? הפתרון שלנו הוא עבור העיתונאים, אלה הם היוזרים. הם מחפשים כל פעם איזושהי תמונה שיש שאילתה, query, ואנחנו מציגים להם את התמונות הדומות ביותר משלושה מקורות שונים. דבר ראשון, זה תמונות שפורסמו באינטרנט, זה בדומה למה שגוגל אימג'ר עושה. המקור השני זה תמונות דומות שפורסמו ברשתות החברתיות, זה על ידי האינדקס הפנימי הזה של תמונות שאנחנו שומרים מהרשתות החברתיות גם אחרי שנמחקות. והמקור השלישי זה תמונות שכבר סומנו על ידי עיתונאים אחרים כחשודות. וכך אנחנו בעצם מאפשרים את השיתופיות הזאת. כי אם עיתונאי כבר סימן תמונה כחשודה כפייטניות, אז עיתונאי אחר יראה אותה ואת התמונות הדומות לה ברשימה הזאת. ובכל שלב, כמובן שהיוזר שלנו יכול לתת את הפידבק שלו, לסמן את התמונות, להמשיך לחקור איזושהי תמונה מהתוצאות וכן הלאה. זה אינטראקטיבי. אז מה האתגרים כדי לפתור את הדבר הזה? אז דבר ראשון, יש סוגים רבים של מניפולציות. הראיתי לכם בתחילת ההרצאה שלושה ארבעה סוגים. יש עוד המון סוגים נוספים, והפתרון זה של קרובסקי לכולם. דרך התמונות עצמן יכולות להיות מאוד מגוונות. יכול להיות שאלה תמונות שפורסמו עם פנים, יכול להיות שזה נופים, יכול להיות שזה בניינים וכן הלאה, יכול להיות שזה טקסטים בכלל, סקרינשוטים של טקסטים וכן הלאה. וכל הדבר הזה חייב לעבוד על דייטסט מאוד גדול, והפתרון צריך להיות ריאל-טיים, כי אם עיתונאי עכשיו רוצה לבדוק תמונה לפני שמפורסם אותה, הוא לא יכול להתחיל להתחיל את הבדיקה, ואחרי חודש לגלתה אפשר לפרסם. צריך לעשות את התוצאות, את הבדיקה הזאת ממש בזמן אמת. אז איך עשינו את זה בעצם? איך התמודדנו עם האתגרים ופתרנו את הבעיה שהצעתי לכם? אז בשלב הראשון אנחנו אספנו, ואנחנו עדיין אוספים כל התמונות שמפורסמות במקורות סושיאל מדיה ספציפיים שהם רלוונטיים לדומיין הפוליטי, למשל סאב-רדיטים ספציפיים ברדיט, עמודים ספציפיים בפורשן, בטוויטר וכן הלאה. שומרים את כל זה באופן רציף, זה דאטה-סט שהולך וגדל. בשלב השני אנחנו משתמשים בשלושה אלגוריתמים שונים ל-Visual Feature Extraction, כדי בעצם למצות את העיקר מכל תמונה ולשמור אותם בממד יותר מייצג, יותר נמוך. אז השתמשנו פה בשלוש שיטות שאני כבר ארחיב עליהן. בשלב השלישי אנחנו שומרים את כל התמונות האלה עם הפיצ'ר אקסטרקשן שלהם, כל אחת מהשיטות, באינדקס,
ממנו אפשר בעצם לבצע פעולות של חיפוש, של query ולמצוא את התמונות הדומות ביותר. את האינטקס בנינו על ידי חבילה של פייסבוק AI, שנקראת פייסבוק AI Similarity Search, ובעצם הוא מאפשר, הוא עושה כל מיני אופטימיזציות, והוא מאפשר שהשלב האופליין, שזה מה שהצגתי לכם כרגע, אולי יהיה קצת יותר ארוך, כלומר אנחנו רואים את האינטקס הזה באופן אינקרמנטלי כל הזמן, ואז ברגע שיש לנו את האינטקס הזה מוכן, אז שלב האונליין, שזה כשהגנה מחפש איזושהי query image, הוא כבר נעשה בצורה מאוד מהירה, בזכות הדרך שבה בנים את האינטקס. אז באמת כשהגנה מחפש תמונה, זה שלב האונליין, אז מתבצע חיפוש כמול כל אחד כמול האינדקס שלנו, ואנחנו מציגים לה, מאחזרים לעיתונות, מציגים לה את הטופ N תמונות שהן הכי הכי דומות לפי האלגוריתם. אז בואו נעבור קצת לדבר על החלק הזה, על Visual Feature Extraction, נדבר על כל אחד משלוש השיטות, למה השתמשנו דווקא בהן וכן הלאה. אז רק כדי לעבור לנושא הזה בצורה חלקה, שנראה שכולם איתנו, אז זו דוגמה לפיצ'ר אקסטרקשן אפשרי. אתם יכולים לראות, לתמונה הזאת, אז זה הפיצ'רים שהאלגוריתם מצא עבורה עם הנקודות הירוקות, והן אלה שהכי מייצגות את הנקודות עניין בתמונה. אז באמת השיטה הראשונה שהשתמשנו בה זה אורב, זה מאוד אומר סיפט, מי שמוכים. זה שיטה למציאת לוקל דסקריפטורס, והיא בעצם מבוססת על מאפיינים גיאומטריים שיש בתמונה, לוקאליים, ולכן ההיפותזה שלנו זה שגם אם התמונה תעבור איזושהי מניפולציה, עדיין הנקודות העניין האלה הם יישארו, הם יישמרו, ואז אפשר יהיה להחזר גם את התמונות שהן לא ביוזר, אבל נוצרו מאותה סורס אימג'. אז בואו ניקח דוגמה, זאת התמונה. אנחנו משתמשים באלגוריתם אור, מקבלים פיצ'רים וסקריפטורים שהם בעצם בינאריים באורך 256, אנחנו הבנו את זה למקסימום 200 המשמעותיים ביותר, ואז עשינו הורדת מימד גם כדי להגדיל את יכולת ההכללה וגם כדי להוריד את סיבוכיות הפתרון, משתמשנו ב-PCA, וכך קיבלנו 200 סקריפטורים שכל אחד מהם הוא באורך בינארי באורך 128. אז זאת השיטה הראשונה. אחרי זה אמרנו לעצמנו, אוקיי, local descriptors, supervision, יש שיטות יותר מתקדמות, למה לעצור שם? בואו נעבור להסתכלות יותר גלובלית על התמונה, אולי זה משפר. אז באמת, בשלב השני, רצינו פיצ'רים גלובליים, אז השתמשנו ברשת קונבולוציה, Deep Learning, ולקחנו לצורך העניין רשת שבאומנה, pre-trained VGD16, בדקנו גם את VGD19, זה לא הראה הרבה שינוי, אפשר להמשיך כמובן לבדוק עוד רשתות פרי-טריינד אחרות. אז באמת, VGD16, רק כדי להישר קו, אז זאת רשת קונבולוציה שאומנה במקור לקלסיפיקציה, סיווג של תמונות מהדאטאסט של אימג'נט. אז אתם יכולים לשאול את עצמכם, אוקיי, למה אנחנו בפיצ'ר אקסטרקשן שלנו, זאת רשת של קלסיפיקציה. אז בעצם מה שאפשר לעשות זה לעצור את הארטפול של הרשת בסוף באיזושהי שכבת ביניים, אנחנו השתמשנו בשכבת המקספולינג האחרונה, ואז בעצם הפלט הזה הוא פיצ'ר אקסטרקשן, מודל קלסיפיקיישן, שזה מה שמופיע רק בסוף הרשת. אז באמת לקחנו את ה-7x7x512 שיש גם פלט בתור הפיצ'ר, ועשינו להם איזושהי נורמליזציה. אז אלה הם הפיצ'רים לפי שיטה שנייה של פיצ'ר אקסטרקשן. ומבחינת השיטה השלישית, אנחנו אימנו, אמרנו לעצמנו, אוקיי, השתמשנו ברשת של קלסיפיקציה, שהלוס שלה וכל הטריינינג שלה הוא ספציפית למטרה הזו של קלסיפיקציה, והדאטה הוא של אימג'נט, ואימג'נט והתמונות שלנו, של הקונפיגורציה הפוליטית על התמונות קצת שונות. אז חשבנו שאולי נרוויח משהו אם נאמן רשת חדשה שכל הלוס והאופטימיזיישן והכל הוא ייעודי למטרה שלנו שהיא סימילריטי מאצ'ינג, כן, אנחנו רוצים בעצם להוציא פיצ'רים איכותיים לתמונה כדי שאפשר יהיה לדעת האם שתי תמונות
הן דומות ויזואלית או שלא, האם הן מאותה תמונה או שלא. ואמרנו, אוקיי, אז גם הלוס וכל האימון היא הרפואה של סינגלארטי מאצ'ינג, וגם הדאטה היא הדאטה שלנו, דאטה מהדומיין החשובי. אז זה באמת היה הרעיון, אז אימנו רשת שבנינו, הרשת היא בעצם לוקחת השראה מ-Similarity, שזה רשת שבנויה משתי זרועות שחולקות את אותם המשקולות, כלומר שתי זרועות זהות, שהפלט מכל אחת מהן מהווה קרת לעוד איזושהי רשת מאחדת כזאת בסוף. אז אנחנו בחרנו כל אחת מהזרועות האלה גם כן לבנות להשראת VGG16, אלא שהפעם אנחנו עשינו פיינטיונינג והפעלנו אקטיבציה בשתי השכבות האחרונות, כי היה דאטה ואימנו, אז יכולנו לעשות את האקטיבציה הזאת. ואז לקחנו את הפלט מכל אחת מהן בתור, בתור פיצ'ר אקסטרקשן, והכנסנו את זה לשכבה הזאת שבעצם מסתכלת על הדיסטנס בין שני הייצוגים ומחזירה את הקלסיפיקציה, אם התמונות דומות או לא דומות. אז רק להסביר שניונת איך עשינו את זה. בשלב האימון אנחנו לקחנו כל פעם זוג תמונות שהיה לנו עליהן לייבל, או שהן סימילר או שהן דיסימילר. איך יצרנו את הטריינינג דאטה הזה? אז לקחנו המון המון תמונות שאספנו מאתרי חדשות לצורך העניין, ואנחנו השתמשנו בעבודה שאספה תמונות מאתרי חדשות ופרסמת הדאטה סט, ואנחנו ייצרנו להם בעצמנו סט של מניפולציות. אז כל תמונת מקור ומניפולציה שלה מהווה סוג של תמונות שהוא סימילר. מה לגבי תמונות, זוגות של תמונות של לייבל עבורן הוא דיס סימילר? על פניו, הפתרון הנאיבי זה לקחת איזושהי תמונה או מניפולציה מתמונת מקור אחת, ואיזושהי תמונה או מניפולציה מתמונת מקור שנייה. אבל מה הבעיה בשיטה כזאת? שאז יכול להיות שתמונת מקור אחת זה תמונה של אובמה, ותמונת מקור שנייה זה תמונה של הבניין פה ממול, ואז, אוקיי, הרשת תדע שזה דיסימילר, אבל היא לא תלמד את הדמיון שאנחנו מדברים עליו שיותר ספציפי, מה אני רוצה, שהרשת תדע שתמונה אחת של אובמה ותמונה אחרת של אובמה, אלה תמונות של לייבל עבורן צריך להיות דיסימילר. כלומר, אני רוצה לאמן את הרשת בצורה יותר, שיהיה לרשת יהיה יותר קשה, כן? יותר מאתגר. לכן אין טעם סתם לקחת זוגות של תמונות מקור שונות. אז מה עשינו? איך כן? מצאנו סט של זוגות דיסימילר. השתמשנו קודם כל בקלאסטרים ובקיינס, ועשינו בעצם K-קלאסטר, מאה אני חושבת השתמשנו, של תמונות. ואז באמת בדקתי, דגמתי ידנית כמה קלאסטרים כדי לראות שזה עובד, באמת ראינו שיש לנו קלאסטר של תמונות ממגרש כדורגל, קלאסטר של תמונות של בניינים, קלאסטר של תמונות של חתולים וכן הלאה. ראינו שזה עושה זכר. דרך אגב, בשביל הקלאסטרים עשינו פיצ'ר אקסטרקשן כמו בשיטה הקודמת שהראיתי לכם, VGG16 פרי-פריינט. ואז הזוגות שהכנסנו לכאן עם לייבל דיסימילר הן בהכרח תמונות שמצד אחד מופיעות באותו קלאסטר, כלומר דומות ויזואלית, ומצד שני יש להן סורס אימג' שונה, כלומר הלייבל האמיתי עבורן זה שזה שתי תמונות שונות, ואז האימון הוא נעשה בצורה יותר מאתגרת. הייתה לך שאלה? עניתי? אוקיי, סבבה. כן. מה שאמרתי עכשיו, אנחנו רואים מה הלייבל בשלב הזה? אז הלייבל, זאת בעצם רשת קלסיפיקציה, סימילר ודיסימילר. כן, אני צריכה לדור השאלה. אתה שואל מה היה הלייבל, זה בשלב הקלאסטרים, נכון? הלכתי לקלאסטר. אז מה שרציתי שבאותו קלאסטר יהיו תמונות שהן דומות ויזואלית, ואחר כך, כשהכנסתי לפה זוגות של תמונות שהלייבל עבורן דיסימילר, אז דאגתי, בדקתי, בצורה אוטומטית,
שהסורס אימג של התמונות האלו שונה. כלומר, אז מה זה הסורס אימג? אני חוזרת על התהליך בשלב הראשון ראשון שלו, אנחנו בעצם לקחנו סט של סורס אימג של תמונות שפורסמו באתרי חדשות, מתוך מאמר שאסף אותה, ויצרנו בצורה חצי אוטומטית, כלומר, אני רשמתי כל מיני מניפולציות שיכולות להיווצר לתמונה, למשל, הוספת רעש, למשל, דאון סמפלינג, אפ סמפלינג, רוטיישן וכן הלאה. ולכל התמונות שאספתי שלקחתי מהדייקסט של התמונות החדשתיות, ייצרתי להן בצורה אוטומטית ולא סט מניפולציות, ואז עשיתי להן פיצ'ר אסטרקשן, אני דייקתי שיש פרשות, מניתי קלאסטרים על ידי קיימיץ, ולקחתי זוג תמונות שהן פרופיליות באותו קלאסטר, כלומר דומות ויזואלי, אבל יש להן סורסים שונה, כלומר מהדייקסט החדשתי הן לא היו אותה תמונה בהתחלה. אחלה. אז באמת נימנו, ראינו שגם הטריינגר, גם הדבלופנדר, טסטינר, כל השגיאות באמת טובות, הגענו בסוף ל-99 על הטריינג ו-97 על הטסטינג, אז אנחנו שהרשת למדה את מה שהיא צריכה, היא מצליחה לעשות קלסיפיקציה בין הזוגות שהבאתה של הסטינר או דיסטינר, כן, שאלה. אז שאלה מצוינת, באמת מה שנשאלתי זה האם השתמשתי רק במניפולציות שאני יצרתי או שגם השתמשתי במניפולציות אחרות, כלומר שאנשים למשל ייצרו בכדי לבדוק. אז בינתיים בשלב הזה עוד לא דיברנו על הדברים, עוד לא בדקנו, לא בדקתי כלום, רק אימנתי. אז בשלב של האימון הייתי צריכה שדי קצת שהוא באמת לייבל, כן, כי זה סופר רייטו, אז השתמשתי רק במניפולציות שלי. אפשר באמת להרחיב את זה, אני אציג בהמשך בשלב האבלואיישן סוגים של מניפולציות נוספות לעבודת שאני עצרתי, ואז שם באמת יש לנו עוד את הסט שאפשר היה להעמיד רשת גם עליהם. אבל בשלב הזה היא אומנה רק על זה, ובאמת כשאני רואה את התוצאות, זו סיבה טובה ללמה אולי התוצאות לא כל כך מזהירות. אולי זה באמת בגלל שהדמיון הוא רק דמיון מסוג מסוים. בסדר? כן. אז במקרה הזה, כל התמונה שיש לה את אותו source image זה סימילר ואחרת זה דיסימילר, ואנחנו באמת גידלנו תמונות מזוויות שונות על ידי רוטיישן למשל. כן, אז מה שאתה שואל, כן, שתי תמונות שנפתחו מזוויות שונות יכולות להיות עם source image שונה, אבל מה שבאמת אנחנו עושים כדי לאמן את הרשת לחשוב שזה נחשב סימילר, זה לוקחים סורס אימג' שזה לאו דווקא התמונה הזאת, אלא תמונה כלשהי, נגיד מצלמים את אובמה, ואני במניפולציה שיצרתי, עשיתי את זה גם רוטיישן, גם טרנסליישן, עשיתי את המניפולציות שנחשבות לזוג תמונות עם לייבל סימילר, אז באימון כשהוא רואה תמונה אחת של אובמה ותמונה שנייה של אובמה מזווית שנייה שנוצרה על ידי המניפולציה שלי, הוא מתאמן על זה כזוג תמונות שהן סימילר. בסדר, אנחנו כבר נגיע ל-Evaluation ואז שם באמת נראה איזה מניפולציות מאתגרות את זה, אבל ברמה של האימון באמת עשינו כל מיני מניפולציות כמה שיותר מגוונות, בכדי לתפוס מקרים שאנחנו כן מתייחסים לזה כתמונה דומה. ותזכרו כל הזמן שאנחנו מדברים פה על דמיון שהוא נורא ספציפי, כלומר, אם זה באמת שתי תמונות שונות, אז הן שונות. כלומר, העיתונאי לא אמור לחשוב שזה מניפולטד אימג' כי זו תמונה שונה לגמרי. הוא אמור להבין, לראות ביחזור רק תמונות שהן באמת נראו דופליקייט של כל האימג'. אז זה דיברנו על הארכיטקטורה ואיך אימנו. אחרי שהמטרה של הזאת, בואו נחזור למטרה שלשמה דיברנו עליה בכלל, פיצ'ר אקסטרקשן. אז אחרי שאימנו אותה, איך עשינו פיצ'ר אקסטרקשן נגדה? ודומה למה שעשינו בשיטה השנייה עם ה-HGCC. אחרי שיש לי רשת מאומנת עם אחוזי הצלחה די טובים, אנחנו מסתכלים על הפטלט בסוף אחת הזרועות, הרי אמרנו ששתיהן שפולות, וכל פעם מכניסים רק לסאבסט הזה של הארכיטקטורה המאומנת
מכניסים כל פעם תמונה מהאינדקס שלנו, והקלטן הוא הפיצ'ר נספק שם לפי שיטה מספר 3. אז עכשיו אנחנו בעצם נמצאים במצב שבשלושת השיטות יש אלגוריתם שלוקח כקלט תמונה מהאינדקס ומחזיר כקלט תמונה מה... מחזיר כקלט, סליחה, את הפיצ'רים שלנו. אז זה היה... סגרנו את הפינה לגבי השלב השני, איך עשינו פיצ'ר רפואה שמתפי כל שיטה, ובאמת כאמור, כל אחת מהשיטות האלה, הפלט של זה הפיצ'ר, ואת זה שמרנו באינדקס. ואז כשעשינו פה את ההחזור, אנחנו בעצם עשינו את ההחזור שלוש פעמים, כנגד כל אחד משלוש האינדקסים, רק למטרת הבנצ'מרקינג. כי עכשיו אני באמת מספר לכם, עם איזה מהשלושה אני ממליצה לכם לעבוד, כלומר, לפי אינדקס. זה אחד התוצאות שבאמת נסים לבדוק. אז יש לה ה-Evaluation. אז קודם כל, מבחינת הסטאפ, מה הדייטסט שהשתמשנו בו? אז לקחנו חמישה דייטסט שונים, בהמשך לשאלה שלך באמת. אז זה גם התמונות שאנחנו עסקנו מהסושיאל מדיה, זה גם התמונות שלקחנו מהדייטסט שעסק תמונות מחדשות, זה גם תמונות מתוך מאגר קטן שיש לנו של עיתונאים שאספו תגובות אמיתיות לפייק ניוז, זה משהו כמו 50 תמונות, אבל זה גם כן דוגמה מהחיים האמיתיים הנוספנו. תמונות של דייטה שגם כן מאמר אחר פרסם, מסוג סלייטינג, שחבור, שזה באמת שלוקחים של תמונות היותר ומשחררים אותן לכדי תמונה אחת. והדייטסט החמישי שהשתמשנו בו, שהוא ככה יותר מאתגר, זה מתוך סאב-רדיט שנקרא פוטושופ באטלס, זה מי מכם שמכיר, מי שלא, זה בעצם סאב-רדיט, שבו בכל שרשור מפרסמים תמונת מקור, והתגובות בשרשור אלה מניפולציות, בדרך כלל פוטושופ אימג' בצורה מאוד מצחיקה או רדיקלית, איזשהו דרך להעביר מסר, שיוזרס שונים מכינים בלי שום אילוצים, בלי שום חוזרים, זה כאילו באמת מגיע לכדי מצב שמניפולציות מאוד מגוונות בדייטסט החמישי הזה. ולכל תמונה יש לנו בעצם כמה מופעים שלה, את תמונת המקור, הסורס אימג' ואת המניפולציות שלה. וחלק מהמקרים אל מניפולציות שאנחנו יצרנו, כפי שסיפרתי לכם, בדרך החצי אוטומטית הזאת. ובחלק מהמקרים, אלה מניפולציות שקיימות כחלק מהדייטסט, למשל בפוטושופ באטלס. או בתמונות מסוג סלייטינג, אז שם זה גם דייטסט שחוקרים אחרים הכינו, ומכיל כבר תמונות מקור, ומספר גרסאות סלייטינג לכל תמונות מקור, שחוקרים. אז בואו ניקח דוגמה, פה בצד שמאל למעלה אתם רואים תמונת מקור, מהדייטסט שאנחנו עסקנו, ואלה דוגמאות לשלושת מתוך המניפולציות שאני בניתי, שאני ייצרתי בצורה חצי אוטומטית, למשל פה זה מושן, פה זה קרופינג, רק של חלק מהתמונה, פה זה של מספר התפעים, והיו שם משהו כמו 25 מניפולציות בסך הכל, אז זה רק דוגמה קטנה. זה הדייטסט של הסטייפינג של תמונות שכבר הגיעו עם המניפולציה, אז קחו רגע לראות מה המניפולציה, כי לי זה לקח קצת זמן. נכון. אז אתם רואים, בתמונת מקור יש את המגדל הזה רק מצד שמאל, ובתמונה אחרי המניפולציה התווסף גם מצד ימין. אז הדייט הזה זה מכיל משהו כמו 50 תמונות מקור, ולכל אחד מספר גרסאות של מניפולציות מהסוג הזה של שחרורים. והדייט הזה, השלישי שאני מדגימה לכם, זה מה שדיברנו על פוטו של באטל. אתם רואים את תמונת המקור, וזאת אחת מתוך המניפולציות שהמשתמשים הכינו, ואתם עכשיו יכולים להבין למה זה באמת מאוד מאתגר, כמו שאמרתי. כי תראו, השטח הוויזואלי שמשותף לשתי התמונות פה הוא נורא קטן, כלומר, יש הרבה פיצ'רים, הרבה נקודות עניין בתמונה, שיהיו שונות משתיהן, נכון? כי השטח המשותף הוא מאוד מאוד קטן. אז איך עושים את האבלואיישן? מה הייתה המטרה? אנחנו באמת רצינו לבדוק את הביצועים של כל תהליך הזה, של כל תהליך המאצ'ינג, כל תהליך ההחזור שלנו.
ואז כמה דברים. דבר ראשון, צריך להבין איזה מטרים משתמש בו, איך נמדוד הצלחה במקרה הזה. הרי עיתונאים רוצים לראות תמונות הכי דומות, מהסוג הדמיון הזה שדיברנו עליו, והם רוצים לראות אותן במקומות הראשונים של התוצאות, כן? כי הם לא יותר לגולל לדף החמישי. דבר שני זה שאין לנו באמת גרמטות, כי הרי אם עכשיו נבדוק איזושהי תמונה בתור שאיתה, ונראה שעבורה כל הטופ 10, למשל, תמונות, הן תמונות בכלל לא דומות, האם אנחנו נוכל לבוא ולומר שיש בעיה בתהליך שלנו, האם יש בעיה באלגוריתם? לא בהכרח, כי פשוט יכול להיות שבדייטסט הענק הזה שבנינו, פשוט אין תמונות דומות בתמונת השאיפה הספציפית הזאת. או אם יש שתי תמונות דומות, אז אם אפשר לומר שהצלחנו? לא, אולי יש שם 20 תמונות דומות, ובעצם נכשלנו, כאילו, החזרנו את ה-18 נוספות. אז אין גרם טרוט, וכשמדבר על דייטסט כל כך גדול, גם אי אפשר להסתכל ולעבור על כל התמונות פה, ולהגיד, אוקיי, אז הכל האימג' הזה אמור להיות 5 תמונות דומות, הכל האימג' הזה אמור להיות 15 וכן הלאה. צריך איזשהו למדל משהו שעבורו אנחנו כן יודעים בדיוק כמה תמונות דומות יש באינדקס. אז איך עשינו את זה? לקחנו סאבסט של כמעט 80,000 תמונות מקור, מתוך כל הדייטסט הגדול שלנו, רק 80,000 תמונות מקור, וסאבסט מתוכם של 1,000 תמונות שאיתה, חלקן תמונות מקור וחלקן מניפולציות, אבל לכל אחת מתוך 1,000 תמונות השאיתה, אנחנו יודעים בוודאות שתמונת המקור שלנו היא אחת מתוך ה-80,000 תמונות. אוקיי? אז יש לנו אינדקס של 80,000 תמונות ו-1,000 שאיתות, שאנחנו יודעים שלכל שאיתה יש לפחות תמונה אחת דומה באינדקס. איזה תמונה? תמונת הסורס שלה, תמונת המקור שלה. אוקיי? ואז מה באמת המטריק? איך אנחנו מודדים פה הצלחה? אז בהינתן איזושהי תמונת שאיתה, אנחנו בודקים באיזה דירוג מופיע אותה תמונת מקור. אנחנו לא מתייחסים פה, למשל, אם אנחנו לוקחים קוורי משהו שתמונה מאוד מפרצה, כמו התמונה של הילדים השפרת מקודם, אז כנראה שבאינדקס יהיו עוד תמונות דומות לה באופן טבעי. אבל מבחינתנו, תמונה רלוונטית זו רק התמונה האחת הזאת שהיא הסורס שלה, כי אז אנחנו יכולים לג'נרט את זה בצורה אוטומטית, לשמור משהו במטדאטה שאומר, אוקיי, זאת תמונה שאיתה, וזאת התמונת סורס שלה, ולבדוק האם התמונת סורס הזאת הופיעה בטופ N תמונות, ואם כן, באיזה דירוג. אז בואו נראה קצת את הדירוגות. אז קודם כל, מבין שלושת השיטות לפיצ'ר אקסטרקשן, שאמרנו לכל אחת מהן יש אינדקס משלה, השימוש ב-BGG16 הביא את התוצאות הטובות ביותר, כשאנחנו מסתכלים על ריקולט 3 וריקולט 10, שריקולט K יהיה שווה אחת אם הסורסים, יש לי בתמונה דומה רלוונטית, הופיע מבין K התוצאות הראשונות. למשל, ריקולט 3 יהיה שווה אחת אם תמונת המקור של שאילת המסוים הופיע באחת מתוך שלושת המקומות הראשונים. ואחת הזו יהיה שווה 0. ממצאים את ערכי הריקול האלה עבור כל אלף השאיתות, וזה המספרים, אנחנו מדווחים אותם כאן. אז באמת ריקולט 1 זה לא הכי מעניין, כי אפשר להניח שעיתונאי יסתכל לפחות על שלושת הצלחות הראשונות, אז אנחנו רואים שבריקולט 3 וריקולט 10, אז BGG16 הוא כבר מביא תוצאות יותר טובות, אבל ההבדלים לא כל כך גדולים. אז כמה הסברים שיש לנו לגבי זה, זה שבשונה למשל מהרשת שאנחנו אימנו, ב-BGG16 הם השתמשו בהרבה יותר דאטה לאימון, 1.2 מיליון, כבר שאנחנו השתמשנו בכמה מאות אלפים. יש לנו דאטה, אבל מבחינת מגבלות חישוביות וכן הלאה, אבל בינתיים לא הגענו לאימון עם 1.2 מיליון. אז זה מסביר למה בכל זאת רשת שאומנה לקלסיפיקציה עם תמונות של BGG, תמונות של אימג' מצליחה, קיבלה תוצאות יותר טובות מרשת שלנו, שאימנו למטרה שלנו. אבל עוד משהו שאפשר לראות מסתכלות בטבלה הזאת, זה שאם כבר התמונה הדומה היא נכללת בטופ 10 ריזלטס,
אז יהיה גם שלושת הראשונות, כלומר המעבר לכל שיטה מריקולטרי לריקולטר, כמעט ולא הוסיף יתרון, אז אנחנו יכולים לומר שמספיק להראות לעיתונאי ברוב המקרים את שלושת התאומות הדומות ביותר, ואם הפיצ'ר אקסטרב שנעשה על ידי VG16, אז ב-85% מהמקרים, כנראה שבשלושת התוצאות הראשונות שנראה לו, התמונה הדומה תיקרה. אז זאת התוצאה הראשונה, כן, שאלה? כן, שאלה נהדרת. נשאלתי אם בדקנו האם יש השלמה של תוצאות, אז באמת זה שקף ששמתי אותו בחייד, אבל אני אפתח בשבילך כזה, אני אצליח לך, בוא נראה. יש לנו קצת זמן וזה באמת תוצאה מעניינת. כן, אני אצליח, אני חושבת. רגע. כן, אז בשקף הזה אני אראה לכם את זה. אם אנחנו משלבים את תוצאות היחזור על ידי כל זוג של שיטות, ולא על ידי כל שיטה לכשעצמה, אז אנחנו באמת מצליחים לשפר את הביצועים. למשל, אם אנחנו מסתכלים על הסאבסט של התמונות מהדייטסט של הסושיאל מדיה, אז אנחנו רואים שאם אנחנו משתמשים רק בשיטה אחת, לא משנה איזו מהשלוש שיטות, אז אנחנו מגיעים לריקולט טרי שהוא מתחת ל-90 או 80 ומשהו, אבל אם אנחנו מסתכלים על זוג שיטות, לא משנה איזה זוג, אז באמת יש השלמה, כלומר הייחוד של שתי השיטות, הוא מביא כבר לריקולט טרי של 96-97, תלוי איזה זוג, אבל אין צורך להסתכל על שלוש השיטות, כי הערכי הריקול שמשתמשים או ב-BGG או ב-Sanis שבנינו או ב-Org, הם גם כן סביב ה-97, אז זה כבר לא מספיק הרבה יתרון. איך עשינו את השילוב? מבחינת חשובית, מה שבדקנו זה עבור כל query מתוך הכמעט אלף, בדקנו האם הוא קיבל ריקול את טרי שווה 1 לפי VGG או Org או הרשת שהגענו, אם כן, אז הוספנו אחד ואז עברנו ככה על כל אלף השאלות. יכול להיות שאלה שמענו? כן, נכון, את זה לא בדקנו, עכשיו נראה את זה בינתיים בשלב הזה, זה נכון, אבל אפשר באמת לבדוק את הקומבינציות. אז נחזור רגע לאיפה שהיינו, היינו כאן. אז עוד משהו שראינו, עוד תוצאה, תוצאה שלישית, זה שיש בעצם הבדל כתלות במקור של התמונה. אז אם התמונה היא נלקחה מהדאטה סט של הספלייסינג, התמונות שעברו שחבור, כן, מה שאמרנו שזה כמו עם הצריח הנוסף שהתפתף, אנחנו רואים שדווקא שם, אף על פי שזה לא מניפולציה שאנחנו ייצרנו, הריקול הטרי הוא אחת, כלומר תמיד הצלחנו. ההסבר לזה זה שאומנם זה מניפולציות שקשה לתפוס בעין ושלא אנחנו ייצרנו, אבל בסך הכל השטח הוויזואלי המשותף לתמונת ה... נחזור לזה רגע. השטח הוויזואלי פה למעלה שמשותף לתמונת המקור ולתמונת המניפולציה הוא מאוד מאוד גדול. כמעט כל הדסקריפטורים הם זהים. ולכן זה לא כל כך מפתיע שדווקא בזה אנחנו הצלחנו להגיע לריקולטרי שווה אחת. והתמונות שאספנו מהדייטסט של החדשות והתמונות שאנחנו אספנו בעצמנו מהסושיאל מדיה, אלה שני דייטסט שבהם אנחנו ייצרנו את המניפולציות, כמו השלוש שהראיתי לכם ונוספות להם. אז פה הריקולטרי קצת יותר נמוך, אבל הוא עדיין נחמד. איפה אנחנו פה מקבלים תוצאות שהן קצת גרנדל מאכזבות, קצת מבאסות? בפוטושופ אטלס, שדיברנו על זה, את הדאטה קצת מאתגר והשטח הוויזואלי מאוד מועט, שמשותף לתמונה ולמניפולציה. ועוד דאטה סט שפה אנחנו מקבלים תוצאות די נמוכות, זה הדאטה סט הקטן, זה של 50 תמונות שעיתונאים אספו בעצמם, ששם בעצם המניפולציות האלה גם המניפולציות שאנחנו ג'נרטנו, כי זה לא מגיע עם המניפולציות, והסיבה זה שאיך עיתונאים בעצם אספו את המסמך הזה של דוגמאות של פייק ניוז? הם שולטו
קיבלו איזושהי תמונה מטוויטר, בדקו, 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 אה, גילו את הפייק ניוס. מה הם עשו? קופי, פייסט, עברו אחרי זה, עברו על תוכמה מאיזשהו ז'ורנל של תמונה שהיא פייק ניוס. מה הם עשו? קופי, פייסט, עשו את קופי, פייסט, אלה בעצם דאון סמפינג, אז התמונות שהן באיכות ירודה. מה עוד הרבה פעמים קורה? התמונה היא אמיתית, אבל היא אאוט אוף קונטקסט, אז מה שלא אמיתית זה הקפשן שלה. ואז מה העיתונאי עשה? לקח תמונה וטקסט מאוד ארוך, ואת כל זה הוא שמר במסמך. אז המון פעמים התמונות האלה מתוך ה-50, הן בכלל כוללות המון פרינט סקרין כזה של סקרין קוטשוט כזה של טקסט, ואז קשה יותר לעשות סימילריטי מאצ'ינג לתמונות באיכות ירודה של טקסטים, ולא ממש תמונות כמו שאנחנו מדמיינים מהן, של עצבים ויזואליים. אז באמת שני אלה יותר מאתגרים והביצועים יותר נמוכים, לגבי הפרויקט השב"כי זה לא כל כך מדאיג אותנו, כי סביר להניח שאותם מקרים שעיתונאים ביקשו מאיתנו את המערכת בשבילה, הם לא מקרים כאלה, כן? כי כנראה שתמונה של הפרופוטו של תמונה שהראיתי לכם בהתחלה של טראמפ כאילו בלבוש נאצי וכן הלאה, אלה דברים שעיתונאים מבינים מראש שזה פייק ניוז. אז כנראה שאלה לא סוג האתגרים שהם רלוונטיים בדומיין הזה של מיסאינפורמיישן, אבל התמונות פה בפרסרט הן קצת מרגיעות אותנו, כי זה כן משהו שקורה, תמונות שמפורסמות בסושיאל מדיה הן הרבה פעמים קופי פייסט שכאלה. אנחנו גם מצד שני יודעים שהדייטסט הזה הוא משמעותית קטן ביחס לאחרים, אז יכול להיות שאם היה לנו שם הרבה יותר דוגמאות, אז היינו מצליחים להגיע אולי בחלקן לפחות לתוצרים טובים. כן, אתה שואל את תמונות מסוג האוטוקונטקסט, מניפולציה מסוג האוטוקונטקסט, כן. כן, כן, אז אני רק אצלול לשאלה שלי תשובה בשביל המיקרופון, כן? אז בעצם המערכת היא מערכת המלצה שכזאת, כלומר, על כל query image אנחנו לא נותנים label לעיתונאי fake news, מה-fake news, אלא מראים לו את כל התמונות הדומות ביותר, או שלושת התמונות כמו שראינו, או עשר, לא משנה, יחד עם המטה-דאטה שלהם. אז כל תמונה כזאת שלמשל יש לנו אותה כי אספנו מהסושיאל מדיה, אז גם יופיע לו את התמונה, מתי היא פורסמה, איפה היא פורסמה, ידע מי היא פורסמה, ואז יוכל להפעיל את השיקול דעת שלו. כן, שאלה שנייה. ניסוי שמתנה את הפעילות של המערכת, כי המדד הזה של הריקול הוא מקרב את מה שאנחנו רוצים לדעת, אבל למעשה נגיד יכול להיות סצנריו שנגיד התמונה הזאת של טראמפ שמופיעה הרבה פעמים, אז תקבלי בתמונות הדומות לא את התמונה את הסורס אימג, אלא הרבה הרבה תמונות של מניפולציות אחרות, ואז תגיד, אוקיי, אז ברור שזה פייק ניוז. אז כאילו פה זה היה מופיע לך כפולס, אבל בעצם זה עשה את העבודה, זה היה מעניין. כן, אז שאלה מעניינת, קצת רחבה, אני אתייחס אליה, ממש עוד בשקף האחרון, ואני אנסה להרחיבים שכחתי, תסמני, אוקיי? אז רק תוצאה האחרונה, לפני שאני עוברת באמת לסיפור הגדול יותר בחזרה, אז קצת אולי יש פתאומות שיפורי של איפה שאתם רואים, אבל איך שאתם רואים עכשיו, אבל אני אעבור על זה איתכם. ובתור מה שרצינו לבדוק זה באמת מהן המניפולציות היותר מאתגרות ובאיזה מניפולציות אנחנו יכולים להיות רגועים. אז אנחנו מציגים פה רק את התמונות מהסוג של המניפולציות שאנחנו ייצרנו, כי בפוטושופ באת על סטייטסט הזה זה מניפולציה שהן ללא שום קונסטרנט, אין לנו דרך לסווג אותן לפי הסוג, חוץ מלהסתכל ויזואלית ועל ניסוי ככה קצת פחות קל, עוד לא עשינו אותו. ובדייטסט של התמונות מסוג ספלייסינג, אז ראינו שהריקולות יש שווה אחד, אז גם אין מה להסתכל. אז בכל שאר התמונות, יש פה סאבסט של המניפולציה שייצרנו, אני לא מראה פה בשביל שיהיה פחות עמוס, את כל המקרים שהמניפולציה היא דומה לזה והריקולות יש שווה אחד, את זה מחקתי, אבל מה אנחנו יכולים פה לראות, אני אעבור אתכם על מה שקצת מעניין יותר, אם השינוי הוא שינוי של סקלת הצבעים, או מתווסף טקסט או איזשהו שחקור של תמונות, אז ההצלחה היא מאוד גבוהה.
בנוסף, אם יש רעש שהוא לא כל כך, ככל שהרעש יותר קיצוני, אז התוצאות יורדות, אבל בסך הכל כשמוסיפים רעש לאוסטיאני או סימושן, אז זה די מצליח. מתי הבעיה מחמירה? או כשיש ממש רעש לאוסטיאני קיצוני, סטיית דגם 8, או כשאנחנו עושים קרופינג ונשארים רק עם חלק קטן מהתמונה, ואז באמת יש רק מעט מאוד תסטריפט, אז רק מעט נקודות עניין משותפות, או כשאנחנו עושים ריסקיינס דרמטי, ואז תשימו לב, או בדסקריפטוס, הריקולטרי שלנו אפילו שווה לאפס, כלומר, שנשארים רק עם 20% משטח התמונה, אז מספר הפיצ'רים הלוקליים המשותף, ולסורס לנו ניקולי תדימות שהוא כל כך מועט, שהביצועים פה ממש לא מזכירים בשמון מעטה. נקודה מעניינת, לפני זה עוד לא שמעתי את הרעיון הזה. נאמר פה בעצם שנכון, חשבנו על זה שאם אנחנו מקבילים רק ל-200 על הסטריפטורים באור, אז במקרים כאלה שנשאר 20% מוריד לנו את הסיכוי שיהיו מנג'ינג את הסטריפטוס. אבל נקודה טובה שבאמת התווספה פה זה המחשבה הזאת שאולי הסתכלות על אזורים ולקחת להגדיל מתוך כל אזור, יכל היה לשפר את זה. יפה, תודה על הרעיון. כן, אז אלה התוצאות שראינו. אז נסכם לפני שאני עוברת לשאלה שלך. דיברנו על מה הצורך, מה המוטיבציה למחקר. דיברנו על איך אנחנו רוצים שהפתרון ייראה. ועל העובדה הזאת שיש בעצם שלושה מקורות, נקרא לזה ככה, שמעניינים אותנו, ובכל אחד מהם אנחנו רוצים את התמונות הדומות ביותר, והעיקרי בעצמו כבר יחליט מה לעשות עם זה, כלומר הוא יחליט עם זה פייק ניוז או לא, הוא גם יכול להוסיף את הדעה שלו, את הפידבק שלו. דיברנו על איך אנחנו עושים את זה ברמה הטכנית, ודיברנו קצת על התוצאות של הניסויים שעשינו. עכשיו, כמה דברים שככה אפשר באמת להרחיב ולומר. דבר ראשון, אנחנו כרגע נעזרים בסטודנטים שבונים פיזית את המערכת, את ה-UI שלה, ומעושים חיבור לכל האלגוריתם, לכל המסד הנתונים וכן הלאה. ברגע שהמערכת תהיה בנויה ושלמה, באמת המטרה זה לחזור לאותם עיתונאים שראיינו, ולתת להם להתנסות במערכת ולעשות evaluation אנושי, מה שנקרא, evaluation לא רק בתנאי מעבודה, זה working process. חוץ מזה, באמת נאמר פה שהפרויקט שעשינו, בכדי שהוא יהיה large scale, אנחנו כל פעם התייחסנו לתמונה ולתמונה הרלוונטית שאמורה לחזור בתוצאות שלה, בתור התמונה היחידה שלפי המטדאטה היא הסורס שלה. אבל יכול מאוד להיות שיש שם עוד תמונות שאפשר לראות מזרעי דומות. כזה דבר אי אפשר לעשות ולהרסקל, כי צריך ממש להסתכל על התמונה, אבל מבחינת העבודה שאנחנו עושים היום, הנקסט שלנו, זה באמת מחקר כזה יותר רחב על כל הספרד של מיסאינפורמיישן, או ויז'ואל מיסאינפורמיישן בפרט, לחקור באמת את כל הדיסטריביושן של הדבר הזה, איזה מניפולציות הן לרוב קורות. הרי אחת הסיבות העיקריות לזה שאני ג'נרטת את המניפולציות, כי פשוט אין עדיין דאטה סט שמישהו עשה של דוגמאות אמיתיות של פייק ניוז, של ויז'ואל מיסאינפורמיישן מהעיתונות. אז אחת המטרות שהייתי רוצה להגיע לדוקטורט זה באמת לבנות כזה דבר ולחקור, להבין איזה מניפולציות קורות, באיזה שכיחות, באיזה פלטפורמות הן מפורסמות. ובפרט אפשר גם לעשות מעקב אחרי כל מיני breaking news event, איזה שהם אירועים מעניינים ולדבר, לראות מה קורה בספרד של ה-Visual Misinformation סביבה. למשל, ארצות הברית לקראת בחירות לנשיאות ב-2020, אז כבר בשלב הזה יש הרשתות החברתיות מתחילות להיות פורשות, בין היתר מידע שהוא Visual Misinformation, אז אפשר באמת לעשות מחקר שכזה. אפשר גם לשאלה שלך, זה עוד לא פורסם, עוד עובדים על זה, אבל אתה רואה בדוגמה כדי לסבר את האוזן. אז זה איזושהי דוגמה מהמחקר הזה. אתם יכולים לראות בצד שמאל למעלה תמונה שהייתה. היא פורסמה בפורצ'ן ב-13 לספטמבר 2019,
והטופ פרי ריזלט שלה הם מתוך אינדקס של תמונות מרדיט. כאן בעצם עניין אותנו, האם תמונות שמפורסמות בפורצ'ן הן בדרך כלל קורות לפני או אחרי רדיט, כלומר, מה אותם יוזרס הפעילים ברשתות החברתיות, מה הם עושים? מסתכלים ברדיט ואז מפורסמים בפורצ'ן או ההפך. אז אנחנו בעצם אינדקסנו את כל התמונות ברדיט לאורך תקופה מאוד ארוכה, מיולי 18 ועד היום. אז התמונה הזאת שפורסמה בפורצ'ן ב-16 לספטמבר, פורסמה ברדיט בעצם בשלושה מקרים לדוגמה, רק לאחר מכן, רק ב-28 לספטמבר. אז זה בעצם איזושהי דוגמה קטנה שמראה את הפוטנציאל בשימוש בשיטות דומות למה שעשינו, כלומר אני לא נכנסת פה לאיך, אבל מבחינת מה, אז מה זה באמת לנסות להבין? מניפולציה פייקנס שנעשה בפלטפורמות שונות, להבין איך בעצם הדיסטריבישן נעשה. מאיזה מערכת לאיזה ובאיזה זמנים. אפשר לראות שיש פער זמנים של משהו כמו שבוע בין התמונה שפורסמה בפורצ'ן לבין המופע הראשון שלה ברדיט, ואנחנו יכולים להסיק שב-85% פלוס מינוס התוצאות האלה הן נכונות. זה בזכות התוצאות שהראיתי לכם לפני כמה רגעים. שאלות? כן. על פיצ'רס כל כך, אתה יודע, דרך אגב פיצ'רים כל כך לא מטרי, כל כך לא ליניארי, מה הצדקה לדבר? למה? פיצ'רים של VGG, אין לך שום, לפחות אני שומע שכל ב-L2 או משהו כזה, כן, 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 יש משתמשים לבדוק חלוקה לפיצ'רים של VGG, כן, ניסיתם לבדוק חלוקות? אז אני מבין למה בחרתם את זה, כי אין משהו יותר טוב, או שאלה אם ניסיתם משהו יותר טוב? לא ניסינו להשתמש במטריקה אחרת לחישוב דמיון, בעצם בכל אחת מהשלוש שיטות השונות של פיצ'ר אקסטרקשן, בכולן השתמשנו באותה שיטה לאינדוקס ולסרצ' ועל ידי פייקס ו-KNN. אם יש לך רעיון, נשמח לשמוע אחרי זה, אבל בינתיים זה מה שניסינו. כן, מרחב. כן, אז שאלה טובה, זו שאלה שמדברת על גודל האינדקס והזמנים של ביצוע הסרץ'. אז באמת זה האתגר שבמוטיבציה סיפרתי לכם את אחד האתגרים הגדולים שלנו, זה שזה יריב את האנגלית מהסיבה שכמות התמונות היא גדולה, והיא הולכת וגדלה יותר ויותר, ואנחנו רוצים שהסרץ' יתבצע במהירות. לכן הפתרון שאנחנו עושים זה בעצם את האינדוקס שלב האופליין, הוא כן לוקח קצת זמן, אנחנו עושים אותו באופן אינקרמנטלי כל הזמן. אז יכול להיות שאם עכשיו תעשי סרץ', אז לא תראה את התמונות האחרונות האחרונות שפורסמו, אבל הוא כן יתבצע במהירות, כי הסרץ' בזכות פייס הוא נורא מהיר, גם אם האינדקס הוא מאוד גדול. ואז כל הזמן אינקרמנטלי אנחנו מגדילים את האינדקס עם עוד ועוד תמונות חדשות. שאלות? כן, אנחנו בעצם מחזיקים, כאמור, אחרי יולי 18, את כל התמונות שפורסמו בעמודים ספציפיים ברדיט, פורצ'ן, טוויטר, לא את כולם, כל מה שקשורים לפוליטיקה, וכן, זה בעצם יושב בעניין שלנו. עוד שאלה? כן. כן, למה אתה מתכוון שאתה מרק משקל? כן, אז בגדול השאלה הייתה, האם יש לנו חשיבות להצליח יותר בסוגים ספציפיים של תמונות, נניח של אנשים או נניח של מקומות, ואם כן, אז אם אנחנו שקלנו ועשינו באמת שימוש בשיטות ייעודיות וכל הדברים. אז כרגע בינתיים לא הגבלנו, כלומר לא קיבלנו מהעיתונאים איזשהו פידבק שאומר שאין לנו רק זה או רק זה,
ניסינו בגלל זה להשתמש בפיצ'ים שהפך יותר אולי גלובליים באיזשהו שלב עברנו, יותר לגלובליים לתפוס גם וגם וגם. ובכלל יש עוד רעיונות כאלה להוסיף, זה למשל להוסיף את המיקום, לנסות להבין איפה התמונה צולמה, אם זו תמונת מקום, או לשנות את הטרשולדים, כלומר לספור של התמונות באחזור בהתאם לסוג הפרימג' וזה כזה צודות. יכול להיות שבאמת לעשות אגרגציה, כמו מה שהראיתי, השלמה של כמה שיטות, כשאחת מהן היא שיטה ספציפית לפייס דיטקשן או משהו כזה, אז היא פייש, כאילו, פייש של פנים או של מקומות, אז אולי זה גם יגיע, אבל לא. לא. כן, הרעיון בהתחלה התחיל מווידאו, תמונות ומימס, יותר מזה אנחנו גם שומרים את כל זה בדייטסט שלנו. עדיין, עשוי טכנית, הפתרון לא תופס עדיין לווידאו, כי צריך להתגיע את זה כרצת של פריים, זה יותר קשה חישובית להיכנס לזה לפתור את הבעיה. אבל זה כן כזה בטודות, ספציפית מימס, אפילו שלב כזה יותר יותר חם על השולחן, נגיד. עוד שאלות? צריך שהם לא ידעו מה הכללים חוקים להוסיף את ה... כן, זה גם נקודה מעניינת שלא עלתה בינתיים. שתשימו לב, אנחנו לא מדברים פה על המערכת שמנסה לומר, אוקיי, זאת כבר אימג', האם היא פוטושופט או לא, האם היא ספלייס או לא, האם היא פייק או לא. כלומר, אנחנו מנסים לפתור את זה על ידי מערכת של מחזור תמונה, ולא כזאת שמסתכלת על תמונה כתמונה ונותנת עליה אינפורמציה, האם היא רואה איזושהי פוטושופט או משהו. להילחם לזה, הם לא נהנים מהפרסום של תמונות שהן פייק ניוז, אלא שאין להם הרבה אמצעים לעשות את זה, למעט לעשות חיפוש בגוגל תמונות למשל, ואז אני יודע איפה התמונה אדומה כנותה, בדף 5 שנים. שאלות? תודה רבה.